וורקיט היא תוכנית שנבנתה במיוחד עבור צעירים. המטרה של התוכנית היא בעצם לעזור להם ולהנגיש עבורם ויחד איתם את ההתנסויות הטבעיות שקיימות עבור צעירים בקהילה. זה בעצם לחקור ולנסות ולטעום ולגעת בתחומי החיים השונים, בתעסוקה, בלימודים, בכל ההתנסויות בעצם שהחיים מזמנים כדי לגבש זהות. מסתכלים על כל התמונה בכלליות ורואים מה האזורים ומה התחומים שאותו צעיר היה שואף ורוצה להגשים יותר, ועובדים איתו כדי להגשים את אותן מטרות. הגעתי לוורקיט כי יש לי הרבה בעיות בהתארגנות. יש לי המון שאיפות ורצונות ומטרות בחיים שהן לא ממומשות, והתוכנית עזרה לי לעשות סדר במחשבות האלה פשוט. נפגשתי עם בעל חברה לקידום אתרים דרך התוכנית. יחד איתו סיכמנו שאני אתחיל לעשות אצלו סטאז'. עכשיו אני ממוקד מטרה, אני יודע מה אני רוצה, ואני רוצה לפתוח חברת סטארט-אפ. אני עוד לא יודע מה היא תהיה, אבל אני יודע שאני עדיין אשאר בקשר עם וורקיט ושהם יעזרו לי להקים את החברה הזאת, אז זאת תהיה ממש סנסציה. בעבר פשוט זה היה מאוד קשה, לבד. הייתי יושב בבית, מה בא לי להיות? התוכנית נותנת לי בעצם מסגרת שגרה שבועית, שבה אני מגיע ואני יודע שיש מישהו שיוכל לעזור לי להבין מה אני רוצה לעשות בחיים. שיא הכנות, לא ציפיתי לכזה יחס. הייתי מאוד סקפטי. מה, לאף אחד לא יהיה באמת אכפת. ולא יודע, אני מצליח, כאילו, זה לא כזה קשה כמו שחשבתי. בעתיד, כמובן שאני אחזור הביתה ויהיה לי ירגיש שלם מה שעשיתי היום. השותפים שלנו הם גם מרכזי הצעירים העירוניים. מרכז הצעירים החממה שייך לאגף הנוער והצעירים של עיריית פתח תקווה. בשנה האחרונה ישנו שיתוף פעולה פורה עם וורקיט, תוכנית פיתוח קריירה לצעירים שמתמודדים עם חסמים. וורקיט מציעה לכם סביבה צעירה וחיבור לקהילה. תוכנית בגובה העיניים שזורמת איתכם, וליווי אישי, כפול וצמוד שלא ירפה מהשאיפות שלכם עד להשגת היעדים.